מפי מפקד חטיבת גולני, אלוף משנה רסן עליאן. Commander of the Golani Brigade, Colonel Rassan Aliyan, will now say a few words in memory of Max on behalf of the IDF. משפחת שטיינברג היקרה, בדיוק לפני שנה קיבלתם בפתח ביתכם את הבשורה הנוראה מכל. קיבלתם את הבשורה המרה כשאתם במרחק אלפי קילומטרים מכאן. הגעתם למדינת ישראל בפעם הראשונה בהלווייתו של מקס, ולצערי הרב אנחנו לא היינו כאן איתכם. בשעה שאנחנו המשכנו בלחימה הקשה בעזה, בדיוק כאן, בהר הגיבורים היפה והעצוב, נערכה הלווייתו של מקס. אין זה ברור מאליו שמקס הגיע למדינת ישראל ובחר להתנדב לשירות צבאי. ועוד כולכם בחטיבת גולני. ישנם כאלה שיאמרו כי הוא חי את החלום האמריקאי, ואולי ויתר עליו למען מדינת ישראל. קשה להסביר לאלה שאינם חיים כאן את הקשר של מקס לארץ. קשה להסביר את הצורך שלו להגיע ארצה ולהתגייס. אך בעיניי אין מעשה יותר אמיץ מזה. מקס התגייס לצה"ל והפך לגולנשיק בכל רמ"ח איבריו. בהכשרה מפרכת, באימונים התובעניים וגם בקרב, הוא לא נשאר מאחור בשום שלב. התאמץ ועבד קשה. למד עברית בדיוק באותו אופן בו למד לטפס מעל הקיר המפורסם כחלק מבוחן המסלול. מקס עבד קשה כמו שגולנשיקים יודעים לעבוד. בשיחות שלי עם הלוחמים ועם הגדוד של מקס, לפני הכניסה ללחימה, פגשתי לוחמים אמיצים שמאמינים באמונה שלמה בצדקת הדרך. פגשתי לוחמים עזי נפש, מלא אחווה ורעות, מלא כבוד וגאווה. לצערי, הקרב הקשה בסג'יה הכניע את מקס, יחד עם עוד 6 גיבורים של גדוד 13, כאשר לחמו בגבורה מול אויב עיקש ואכזר אשר מבקש רעתנו. מקס לחם באומץ כנגד הטרור הגואה, אשר אינו בוחל באמצעים, וכל מטרתו היא להכניע את תושבי מדינת ישראל, אשר מבקשים לחיות את חייהם ללא כל חשש. מקס ואיתו כל לוחמינו האמיצים מנעו מאויבינו את מבוקשם. על אף הלחימה הקשה, הפצועים הרבים, המפקדים והלוחמים שאיבדנו, המשכנו בדרך בה האמין מקס ובה אנו מאמינים עד היום. הדרך בה עלינו להמשיך להגן על תושבי המדינה ללא פשרות. משפחת שטיינברג היקרה, אייבי, סטיוארט, ג'ייק ופיי, בני המשפחה הנוספים וילמה וסרה, אתם חווים את הכאב העמוק בכל יום שעובר ובכל מאית השנייה שחולפת. אתם מתמודדים באומץ רב להמשיך קדימה, לדחוף להמשיך לחיות. לדאבון הלב אין מילים בפי לנחם אתכם על גודל האובדן. אין מזור לגעגוע אינסופי שלא מרפא, לרצון העז לראות ולחבק רק עוד פעם אחת. כל שיש בידינו הוא לחזק אתכם בדרככם האמיצה, להתפלל שלא תדעו עוד צער, ולהתחייב שהברית שנחתמה בינינו בדם תהיה ברית עולם. חטיבת גולני איתכם תמיד. יהיה זכרו של מקס ברוך.